לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא נותן כוס של ברכה לאברהם אבינו, אומר לו ברך, אומר לו אני לא יכול, נולד לי בן שקוראים לו ישמעאל, מעביר את הכוס ליצחק, יצחק אומר לו אני לא יכול, נולד לי עשיו, מעביר את הכוס ליעקב, יעקב אומר אני לא יכול, אני נשאתי שתי נשים שהתורה עתידה לאסור את זה, מעביר את הכוס למשה רבנו, אומר אני לא יכול לקדש, למה? לא נכנסתי לארץ ישראל. מעביר את הכוס לארון אותו דבר, גם עליו נגזר לו להיכנס לארץ ישראל. מעבירים את הכוס ליהושע בן נון, אומר אני לא קיימתי מצוות פריה ורבייה. מעבירים את הכוס לדוד, אומרים לו דוד אתה תברך. תופס דוד המלך את הכוס ואומר אני אברך ולי נאה לברך שנאמר כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא. שואלים למה דוד המלך מברך? מסבירים שיש המשך לפסוק. דוד המלך קורא לקדוש ברוך הוא בזמן שיש לו ישועות. אבל הגדולה של דוד המלך, שהוא קורא לקדוש ברוך הוא גם בצרות, שנאמר כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא, צרה ויגון אמצא ובשם השם אקרא. על זה נאמר איש אמונות רב ברכות. מי שהולך עם אמונה פה, יש לו את כל הברכות שבתורה.